ואני רוצה להגיד תודה רבה לאבי גואטה, שהולך איתי יד ביד מהיום הראשון. ואנחנו מתחילים היום את השנה ה-21 שלנו. אין אנשים כמו אבי גואטה, ומי שמכיר יודע. הקשר שלי ושל אבי זה קשר שמבוסס על האמונה שלנו בבורא עולם, ויש בקשר הזה הרבה כבוד, יושר, חברות ואהבה גדולה. ואבי, אני אוהבת אותך, באמת, אני מודה לך על הכל. תודה, תודה על הכל. אתם יודעים, לא כל יום אני מוציאה אלבום בהפתעה, וגם אחרי 20 שנה אני עדיין מתרגשת, ופשוט תענוג גדול להיות כאן הערב. מאז שאני ילדה אני רציתי להיות זמרת, ואני אוהבת כל רגע במקצוע שלי. אני חיה את החלום שלי, ואני יודעת שזה לא מובן מאליו, ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה. תודה שבאתם הערב. השיר הבא נקרא אינטה דיימן. בין כל החיפושים שלנו אתה תמיד אתה דומים שונים אנחנו לפעמים